And we're going to learn the spirit to fight and never to give up. זה לא ספורט, זה לא משחק. זה דרך חיים, אני מאמין, ישראל תקיים בשביל לחיות. מי אנחנו? מי הכי חזקים? אנחנו! מי הכי יפה? עולה על המזרון תמיד ראשון, לא מפחד. הגנה, התקפה, מתגלגל ובועט. אני שורד כארי בראש שרשרת המזון. בולע את השיטה שלך כמו שצרפתי בולע חילזון. מייקר יד בערך מסובבת, עם מכניקה כואבת. זה הכל הגנה לאומה הקדושה. נצח ישראל לא ישקר גם עם יד חבושה. שקט בבקשה, מהאו שזה יוהנס בדרך חדשה. זה העם החולם הלוחם עם הטוביה, מפיל על הרצפה גם 4 שוואריה. הישרדות, to be or not to be, the lion of Zion in my soul. Yeah, this is the art of war. To be or not to be, the fire of defense, my chiefs. This is me. Yeah, Idan K, ya salam, המסיח. Listen up. מלקק, מהפנק, מסרטט את הסרט בדיוק כמו שבא לך. מה לך? שלוף לי על הבוקר את הפאקינג מוח בכוח. דע לך בסוף עוד מישהו ישלם ורע לך. נראה כמוניות ואל תסבח חופריו, והכל נראה כמו שמשהו אמיתי. חוויתי שוב הדף עם הפך על מידל ודיו, זאת ועוד במחשבתי ראיתי. הישרדות, to be or not to be, the lion of Zion in my soul. Yeah, this is the art of war. To be or not to be, the fire of defense, my chiefs. This is me. כבוד לאלוקים, לדגל, להורים, למורים, חברים, לעצמי. מי אני? כן, אתה כבר נבחרת. ג'ו-ג'יטסו, אנטי-טרור ואתה אוסמכת. זה הדוקטור המאסטר בזמן הנכון, שהחזיר את הכבוד היהודי למזרח התיכון. הגיע זמן חלום, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום.